wrong. Right, gone the wrong way. לא אומר לכם את האמת, עברתי תופת שלא חשבנו ולא ידענו שנגיע למצב הזה. והם השתוללו אצלנו בקיבוץ, אותי התחבקו, השפירו אותי על אופנוע, על הצד, וכל הזמן וטסו איתי בשדות החרושים לכיוון חיר וחזר. הם פוצצו את הגדר. שבנו גדר אלקטרונית מיוחדת ב$2.5 מיליארד, והיא לא עזרה כלום. והמונים הסתערו על הבתים שלנו, איתו אנשים, חלק הם חטפו, כמוני חטפו, לא היה הבדל אם יחטפו קשישים או צעירים, וזה היה מהלך מאוד מאוד כואב ומחריד. אחר כך הם הביאו אותנו לפתח של מעבוד, בדרך ששכבתי על האופנוע, שכבתי על הצד, רגליים פה והגוף פה, אז השבב בדרך מכות איתו אותי, אז הם לא שברו את הצלעות, אבל הכאיבו לאזור הזה מאוד, וזה הקשה לי מאוד על הנשימה. שם הלכנו קילומטרים מתחת לאדמה, האדמה לחכה. There they walked for a few kilometers on the wet ground. There are a huge network of tunnels underneath. It looks like a spider web. זה גול שם התרכזנו איזה 25 איש. אחרי איזה שעתיים, שלוש, הם הפרידו מהקיבוץ שלי, מקיבוץ מירוז, 5, ותוכם 5 שמו בחדר לחום. היו צמודים אלינו שוטרים, משמר שלהם וחובש. והגיע גם רופא ודאג ש... עוד יותר את אותם התבורים, תבורי בריאות. ככה שכבנו שם על מזרונים, הם מאוד דאגו לצד הסניטרי, שלא נחלה להם חס וחלילה. והיה לנו צמוד רופא שבא כל יומיים שלושה, בא לראות מה קורה איתנו, והחובש לקח על עצמו את האחריות ודאג להביא תרופות, ואם לא היו תרופות, כמו אותו דבר, אז הם הביאו תרופות שמגבילות. הם התייחסו אלינו באדיבות, בכל הצרכים שלנו.